בית המוסדות הלאומיים של נתניה, אחד המקומות המרכזיים המיוחדים הציבוריים של נתניה, עוד התקופה הבריטית. אפשר להגיד שעם המעבר מהיותה מושבה קטנטנה ומתפתחת לעיר, היה צורך להעביר את בניין הוועד וההתפתחות של המושבה מחוף סמילנסקי ממש לרחוב הראשי להרצל, וכמובן לבנות מבנה מרכזי יחסית גדול לעיר הטאונשיפ, מה שנקרא בפי הבריטים שהפכה לעיר. זה המקום, זה העניין, בית המוסדות הלאומיים. היה פה גם את בית, היה פה בנק הלוואה וחיסכון מיסודם של בני בנימין, מכירים את זה בראש פינה, בירושלים, ביפו, כמובן זיכרון יעקב הקרובה אלינו ומקומות נוספים. כמו שיודע לי, הכל עבר לאחר מכן לאפק, אנגלו פלסטיין קומפני, שזה הפוך לבנק לאומי. ומה שקרה, אחד הדברים המפורסמים, אחד האירועים המכוננים של נתניה, שיוצאים פה שני סרג'נטים ביולי 1947, כאן חכה להם מונית על ידי בחור מקומי, ממש עוד כל דבר, ואז הם רוצים לחזור לבסיס. להזכירכם, נתניה, עיר עם בתי מלון, עיר עם בתי קפה, שלא מעט מהחיילים הבריטים ניצלו את זה לאפטרים, לבילוי קל ועוד כהנה וכהנה. בסופו של דבר, הם עולים, משתלטים עליהם, שני הסרג'נטים הנתניותים, פורמלין, קצת מה שנקרא מרגיעים אותם, נרדמים ומעביר אותם את זה מלטשה לאזור דורה, החלק היותר דרומי. בעיקר לסיפור לא ניכנס אליו עכשיו, אבל מה שקרה שבסופו של עניין שני כבר היו מתים לאחר מספר ימים ומעבירים אותם לחורשה הגדולה באבן יהודה, ככה כתוב, למרות שזה שיקול בפליקים בנתניה, וכך כתוב בהרבה מקומות. ובסופו של דבר תולים, מצלמים, מעבירים לבריטים, ומפה המצב הקשה. עכשיו, כל זה למה? כי הם רצו להשתלט את כוחותינו, ולמעשה תלו הבריטים את אבשלום חביב, את מאיר נקר, את יעקב וייס, שלושה אי שם באקו, בבית הכלא, והם רצו כמובן אנשי האצל המקומיים שלא יעשו זאת לחבריהם. בסופו של דבר קורה מה שקורה, אבל אפשר להגיד שזה אחד האירועים המכוננים, זה כבר היה בסוף המון אירועים שגרמו לבריטים כבר להחזיר את המנדט הבריטי לאום. בינינו, בהרבה מקומות אומרים ומחקרים שהם לא כל כך חשוב שיקימו מדינה לאחר מכן, אבל הכל יוצא מפה. בסופו של דבר היו הרבה מאוד בעיות, בכלל הם היו משטפים של ההגנה ופה זה אצל, אז זה דבר אחד. אחד מהם היה יהודי, אז בכלל יש פה איזה מין קושי במודיעין המקומי. אבל בכל מקרה המצב היה לא פשוט, לא לעניין. התמונות תפורסמות והלחץ של ההורים עוד לפני כן, עוד באנגליה, לפני שידעו מה קורה בכלל עם הילדים, אפשר להבין שזה גרם לטלטלה בשלטון הבריטי פה ובאנגליה. אז אם אנחנו פה, סיפור שאפשר לספר אותו בפורטרוט, ברוגע, כל נושא של האצל מול ההגנה, את רמת יומקין שהיא יותר אצלניקית, לעומת אנשי ההגנה המקומיים. נתניה העיר שלו, מושבה שיותר היו באנשי אצל יותר באחוזים. איך זה היה הגנה אצל וטיפה לחי, פה זה היה ממש הרבה אצל. כל הנושא של קלטליה, בהתחלה לא תלו. במקומות אחרים בעולם, כמו בהודו, אכן עשו זאת, אבל כמו הלקאות, כל הנושא של הבריטים והשוט וכל מה שמשתמע מכך, אבל סופו של עניין רצו להכניס זאת, והלקאות, דרך אגב, זמן קצר אחרי שהלקו, מיד תפסנו קצינים בריטים ועשינו אותו דבר, אז ככה שהם לא המשיכו עם זאת, ופה עם הסיפור של הסרג'נטים, אז גם הפסיקו גם לתלות. אז זה חלק מהעניין. הסיור בנתניה זה השינויים של רחוב הרצל, של התפתחות המושבה. אפשר לראות גם גרף במקומות שונים. אם זה ליד השוק, בכלל השוק זה סיפור ההצללה, הכיכרות פה, המנותים, מה שאפשר לראות פה.
אם אנחנו הולכים לכיוון העירייה ומסעדת שטמפר, אז יש פה גם לא מעט גרפיטי מקומיים. זה הכל מתחבר עם ההיסטוריה, האמנות, חדש וישן, והכל הייתה לעיר מאוד מיוחדת. תשלבו את האזור של אומחלד, השקמה, קצת טעימות בנתניה, בשוק, ותתחברו כמובן למקור מקסים ועם הרבה חדש וישן. בכלל יש פה מגמה לשפר את כל הנושא של העיר עצמה, של מרכז העיר הישן, ההצללות, שימו לב לה, כמו קרדו כזה, גם פה הצללה מסוג אחר, כדי לקרב את האנשים שנעים וכיף עבור לקנות ולא משהו אחר. אז הנה אחד הכיכרות שלנו, האמנותיים, צירת זכוכית, יפהפייה.